זה שרק 5 חודשים, למה זה מרגיע אותי? ואני אומר, יפה, אני רוצה להתקדם. אתה משקר גם פה, כדי להתקדם אותי לכיוון פגישה, כדי להגיד אותי שווי לי עוד פעם. כן. למה אני רוצה עוד פעם? למה אני רוצה עוד פעם שתשבע על זה? מה הבעיה בזה? אני אגיד לך. כי תכלס, גם זה לא יעזור לך. אתה בעוד שנה, תיכנס לדיכאון, תגיד לה, תקשיבי, אני במשבר, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי, המחשבות חוזרות לי, אני אומר לך, אבל אני נשבעתי לך שרק 5 חודשים, כאילו, נכון, אבל את עדיין זוכרת אותו, וזה מציק לי, ואני לא יכול להיות איתך, ואתם תריבו, ואתה תיסע, ואתם תחזרו, ואז אתם תבואו לפה בשביל השיחה הזאת. בסוף אחד אתם תצטרכו הרי לשבת לדבר על זה, בסוף, ואז אני אשאל אותך, אז מה אם היא זוכרת אותו? אבל בסוף נצטרך להגיע לשאלה הזו בשלב כלשהו. אוקיי? אז במקום שתריבו יותר ונגיע לשאלה, אנחנו לא נמצאים. למה אתה בטוח שזה יחזור אחר כך עוד הפעם? כי בתת מודע, אני אתה יודע למה? אתה יודע למה? כי מילה שלה לא הספיקה לך. לא, אבל אנחנו לא מודע והיא חיה איתי, ואני קונה לה ומכינה לי אוכל וכל זה, אז המחשבות האלה יברחו, לא? אז אם הם יברחו, אז למה אתה צריך שתשמע לך? אז אם יברחו, אם אתה באמת מאמין, כי עכשיו אם אתה באמת מאמין לעצמך, אם אתה מאמין לעצמך, אני לא יודע בוודאות שזה ככה יהיה. אני אומר, אני מעריך שעל ידי שהיא תכין לי אוכל ואנחנו נהיה מגע בהרמוניה, אז כבר אנחנו נחיה טוב, אז לא יהיה לי את הבעיה הזאת. אם אתה מאמין למה שאתה אומר, אז בבקשה תתחתן את המחר, והנה פתרנו את זה. אבל היא לא רוצה להישבע לי כל יום, היא לא רוצה להישבע פעם בזו. רגע, אתה רוצה שגם אחרי החתונה שתישבע לך? לא, רק עכשיו, שאני אתבסס את עצמך. למה לבסס את עצמך? רגע, מה מפריע לך? כי עכשיו היא לא חייבת בהרמוניה, היא לא מכינה לי אוכל. אז תתחתן את המחר, בבקשה תתחתן את המחר. כן, אבל חתונה זה לא דבר חשוב, זה כל החיים אני רוצה. אם אתה תתחתן איתה, אתה חושב שהמחשבה הזאת עדיין תציק לך או לא? זה אני... תענה למה ששאלתי. מה אתה חושב? אני אגיד לך מה אתה חושב. אני אגיד לך, אם היית בטוח שאם תתחתן איתה לא תהיה בעיה, אז היית מתחתן איתה, אבל לא הייתה בעיה. הרי אתה לא מתחתן איתה, כי אתה אומר, אולי גם אחר כך תהיה בעיה. כן. זאת אומרת שאתה לא באמת מאמין לעצמך. כן, לא יודע מה יהיה. ואני מגלה לך בשושו, שגם אחרי שתתחתנו תהיה בעיה. למה? כי משהו בתת מודע מציק לך. אז מה, ואחרי שאני אכין אוכל, ואני אהיה איתה, ואני אשן איתה, ואקום איתה... אם אתה מאמין בזה, אז תתחתן איתה. אבל אני רוצה ביסוס מישהו אחר, בעל מקצוע, שיגיד לי שזה נכון, שזה באמת אחרי החתונה. אז אין לך שזה לא נכון. זה לא נכון. כי האהבה היא מספיק חזקה גם לפני החתונה. אני אסביר לך משהו. יש משהו בתא מודע שלך שמציק לך. אני ששוכר עם אשתו, אתגר אותה. לא קשור בכלל. אני לא גר איתה ביחד. אתה רוצה שאני אשקר אותך? אני אומר לך את האמת. תגיד לי, אתה רוצה שאני אשקר אותך? אני אגיד לך, כן, מזל טוב, תזמינו לי את לך. אתה רוצה שנעשה את הטקס של הזה? כן, כאילו, כברעיון אני חושב שאני צודק, לא? אתם תתחתנו. אתם תתחתנו, אל תדאג, אתם תתחתנו, תעשו סקס 3 פעמים בשבוע, כל יום 5 פעמים. אתם תאהבו אחד את השני, היא תזכור רק אותך, היא התחלת, היא בסדר, יפה, יאללה, יפה. למה אתה לא בטוח בזה? לא שאני לא בטוח, אני יודע שזה לא נכון. למה? אני מסביר לך. כשאנחנו נחיה בהרמוניה והכל, אז זה יעבור, לא? אני מסביר לך, יש משהו אחר. כי מה? כי אתה לא אומר את האמת. מה האמת? למה אכפת לך שהיא זוכרת אותו? אתה לא אומר את האמת. אתה לא אומר מה האמת. תתרכז איתי, אם היית אומר את האמת, אם היית אומר מה באמת מפריע לך, אז הייתי יכול להגיד לך, תקשיב, אל תדאג, אחרי שאתם מתחתנים זה נעלם. כי אני מדייק, בדיוק, כשאתה אמרת יותר, זה לא יותר. אמרת רק גם, דיוקים. אם אתה תגיד בדיוק מה מפריע לך, אז נוכל לדעת רגע, ולכן אם אני אתחתן איתה, לא תהיה בעיה בוודאות. אבל אם אנחנו לא יודעים מה מפריע לך, ואתה לא מוציא החוצה מה מפריע לך, אז למה שאני אהיה בטוחים שאחרי החתונה זה יעבור? אם באופן עקרוני מפריע לך שאתה לא יצאת עם מישהי בתולה מאחרות, אז גם אחרי החתונה זה יפריע לך. ואם מפריע לך שאתה לא קנית את הרכב מהניילונים, אז גם אחרי שנה יפריע לך שאתה לא קנית את הרכב מהניילונים. אני מכיר מישהו שאתה צריך לקנות רכב. היה לה אפשרות, אני מכיר מישהו שאתה צריך לקנות רכב. מישהו שאתה צריך להיות רכב, והיה לו אפשרות... אבל חלוקים חולקים עליך, בקטע הזה. בסדר, אתה רוצה ללכת אליהם? הם טוענים שההרמוניה וזה... אתה רוצה ללכת אליהם? לך אליהם. תקשיב. היה מישהו שאתה צריך להיות רכב, והיו לו 2 אפשרות, או רכב חדש או רכב עד שנייה. למה הוא קנה בסוף חדש?
כי הוא ידע שביד השנייה אף פעם לא יהיה לו שקט, תמיד יהיה לו, אבל אולי דפקו אותי, אבל אולי רימו אותי, אולי הייתה תקלה, משהו, האולי הזה יקנן לו בחמישים שנה הבאות, ובעוד חמישים שנה ייסע ויגיד, אבל אולי לפני שקניתי אותו היה משהו שלא ידעתי, והוא ידפוק אותי בדיוק בצומת הבא. בכסף אני לא... לא על הכסף, לא על הכסף, אני מסביר לך, שאם אתה לא תגיד מה מפריע לך, אם נגיד מפריע לך שהיא לא בתולה במרכאות, אז זה יפריע לך גם אחרי חתונה. מה זה משנה? אין לי בעיה. אין לך בעיה עם זה, אתה לפני שתי דקות אמרת שיש לך בעיה עם זה. לא, אין לי בעיה שיש לך... אתה לפני שתי דקות... אין לי בעיה. גם אישור הייתה בתולה. כן, גם אישור הייתה בתולה. אבל לפני כמה דקות אתה אמרת שהייתה שלך בעיה עם זה. אמרת את זה, לשכב רק איתי, אמרת את זה. כן, אבל אמרתי ששכבה איתו יותר. זה הבעיה שלי. למה? למה? כי אולי אני גדלתי על אגו גברי, יכול להיות. רגע, למה אתה עובר נושא? גדלתי. למה אתה עובר נושא? למה אתה עובר נושא? רגע, סליחה, רגע, רגע. שאולי חינכו אותי ככה, בגלל שנכתתי מזדות חרדיות. למה אתה עובר נושא? מה זה קשור לזוכרת אותו? תסתכל עליי בבקשה. זה לא בגלל האגו. גם בגלל האגו, אולי. אבל מה זה קשור לזוכרת אותו? מה זה קשור לזוכרת אותו? מה זה קשור? מה מפריע לך שהיא זוכרת אותו? אתה עוד לא נתת תשובה לזה. ודרך אגב, בסלבים הקודמים שדיברנו, אתה אף פעם לא דיברת על זה, אתה תמיד אמרת רק בקטע של האגו. היום, עד השנייה הזאת, לא אמרת בקטע של האגו, אמרת על הזוכרת אותו. שמת לב לזה? אתה מבין מה אני אומר? כן. יש פה משהו עמוק יותר. יש פה משהו עמוק יותר. יש פה משהו עמוק יותר. מה מפריע לך שהיא זוכרת אותו? נגיד שהיא זוכרת אותו, מה מפריע לך? ואז הגעתי למסקנה שאם הייתה רק חמישה חמישה, אתה זוכרת אותו. אתה תעשה טובה. וזה עוזר לי, אבל עכשיו אתה אומר לי, זה לא עוזר. מה מפריע לך? תגיד לי, אתה רוצה פתרון? או שאתה רוצה לובל את המוח? מה מפריע לך שהיא זוכרת אותו? בבקשה, תעשה טובה. שאני לא הראשון, אני לא... אני רוצה להרגיש שהיא כאילו שעכשיו... אבל זה לא ייפטר אחרי החתונה. גם אחרי החתונה אתה לא הראשון, כי אתה לא הראשון גם אחרי החתונה. אתה אחרון. בסדר, אני לא צריך שאני הראשון, לא אכפת. אבל לפני שנייה אמרת שאתה לא הראשון. לפני שנייה בדיוק אמרת אני לא הראשון. זה לא בדיוק לפני שנייה. אז אני לא דייקתי במילים שלי. אז תעשה טובה. אין לי בעיה שבחורה תהיה, אבל שלא תהיה הרבה זמן. למה? למה? כי ככה אני מרגיש שהיא הייתה יותר ממני. כאילו, היא הייתה יותר ממני, אז אני פחות. איתו. לא פחות, אבל אתה עוד לא היית איתה. אז איך היא תהיה איתך יותר? זה מה שאני אומר לעצמי. ויכול להיות שאחר חתונה שאני הייתה יותר. למה אחרונה? פה ימינה. אז עכשיו אחרי חתונה שאנחנו נהיה ביחד הרבה, אז אולי זה יעזור. למה יכול להיות? אולי זה יעזור. למה יכול להיות? אולי כן, אולי לא. יש לי שאלה, אתה רוצה להתחתן איתה בלב שקט? תסתכל, אתה רוצה להתחתן איתה בלב שקט? כן. אני אומר לך, מבטיח לך, אם אתה תצליח להסביר למה זה מפריע לך, יהיה לך לב שקט להתחתן איתה, אם אתה תבין מה מפריע לך. תסתכל עליי. אם אתה תבין מה באמת מפריע לך, אז אתה תוכל להגיע ללב שקט, למה אחר החתונה לא תהיה בעיה. אבל אם אתה לא תדע למה זה מפריע לך, אתה תגיד, אולי אחר החתונה זה יעזור, אבל אולי זה גם לא יעזור, ולכן אתה מפחד להתחתן איתה, אבל זה מהות הדבר. תסביר את זה בבקשה. אני לא רוצה לקמבן אותך ולשקר אותך, אתה יודע, תסתכל עליי. אנחנו לא... אתה חושב שזה לא... תקשיב לי רגע. יכול להסתכל עליי? השבה עדיין תשארת אותו? יכול להסתכל עליי? תקשיב. אני מסתכל, מתייחס אליך גם כאל חבר. ידוע לך או לא ידוע לך? תהייתי? אני רוצה שיהיה לך טוב. עכשיו, אני מסביר לך משהו. אני מסביר לך משהו מסוים. אם אתה תבין למה זה מפריע לך היום, אז יוכל להיות לך ראש שקט שאחר החתונה זה לא יהיה. אבל אם...